ארוחת בוקר על הספינה, יום ראשון למסול כפריסין, יוגורטים, פירות, כל מיני ממרחים, זיתים כמובן, ירקות, גבינות, לחם, דגני בוקר, וכאן הדברים המיוחדים, מפניות מטוגנות, חביתה, והנה הראל כאן לצידי, אבל אני לא מצלמת אותו כי הוא לא רוצה. תגיד שלום למצלמה הראל, או בוקר טוב. תודה. ועוד ביצים וחביתות, פרנץ' טוסט, פנקייק, והנה דניאל לוקח לעצמו משהו לאכול. בוקר טוב דנה. זה גם המקום של ארוחת הערב שלנו, חדר האוכל. יש כנעוד לחם, סלמון. מה זה? ומתוקים, גבינות, קרואסון, דונלדס, מכל טוב. ועוד קומה למטה.